שלום ביילי. שלום, אני מתרגשת להיות פה. כן. תציגי רגע את עצמך. אוקיי, אז אני ביילי, בת 33. אנחנו בזוגיות שנים. יש לנו יחד 5 ילדים, מהממים, מתוקים, שכל אחת הביאה את המתנות מהזוגיות שהיה לנו לפני כן. אולי אנחנו נביא את המקום של ההתמודדות, על השנים שהייתי בפנים, בארון, על הפחד מלהיחשף, על איך הנטייה מתנגש או פוגש את הדעת. אני חושבת שקודם כל אין את זה הרבה ברשת במקום של מה להביא איתך. זאת אומרת, אני עוד לא באופן אישי, לא מכירה מישהי בנראות חרדית שחיה עם בת זוג. קודם כל, למה? למה הנראות בעצם? אוקיי, גם זאת שאלה. כי הרבה שואלים אותי למה, אבל את לא יכולה לקרוא לעצמך חרדית. ואז בעצם מתחילה השאלה הזו, מה זה חרדית? האם חרדית זה חיצוני, האם חרדית זה דרך חיים, ואז יגידו לך, חרדית זה בכלל חרד לדבר השם, אז גם פה יש שאלה, אבל כן, מהמגזר שאני בא, לחרדי יש תבנית מאוד מאוד ברורה, ואני לא רציתי לעזוב את המגזר. זאת אומרת, הפחד שלי לעזוב היה עוצמתי והיה גדול, לקח לי מלא זמן, ותהליך מאוד ארוך ומאוד מאוד שוחק, להבין שלא משנה איך אני אחבס את המילים ואיך אני אעשה ולאן אני אקח את זה, אני לא יכולה להיות שייכת למגזר שהערכים שלי כרגע מתנגשים לערכים שלהם. יש להם תבנית מאוד ברורה וזה לא עובד. ואז אם את שואלת אותי לגבי הנראות, אני עושה כל כך הרבה שינויים בחיים ולא לכל דבר בא לי לתת. כרגע זה מה שמתאים לי, זה מה שאני עושה. זאת אומרת, אם שואלים אותך היום את חרדית, מה התשובה? אני לא חרדית, למרות שבפנים שלי ברור שקל לי להגיד, כן, אני חרדית, אני שייכת. כמה פעמים אומרים לך, אני יהודי בלב? כן, אבל אני מעבר ליהודי בלב. אני מאמין בלב, סליחה, זה המילה, סבא שלי היה רב, כן. אז זה הרבה מעבר, כי בסוף להיות חרדי יש לו מלא דברים, וגם להיות חסידי יש לו הרבה ערכים, זאת אומרת, חשוב לי השמחה, חשוב לי הערכים החסידים, וזה דברים שאני יכולה להביא אליי לבית. שולחנות שבת, דברי תורה, חגים. רבנית, כמו שאוהבים לקרוא לי, בחלק מהמקומות. מעניין, מי קוראת לך רבנית? אבל כן, אם נדבר על הקו החסידות, זה המקום שאני מגיעה. וזה שיש לי דברים שאני עושה אחרת מהמקום שאני מגיעה, לא אומר שאני צריכה לוותר על כל עסקת חבילה. אז כן, לי מתאים זמירות שבת בעברה חסידית אצלי בבית. כי זה הבית, זה הבית ההורים שלי, וזה מה שגדלתי, וזה נעים לי, ואני רוצה להמשיך למחזר. גם הלכות שבת, שאנחנו לומדים בשולחן שבת, זה דברים שהם חשובים לי. אז זה מהמסוג המקומות. יחד עם זאת את מבינה את הקושי, נכון? יש כאן איזה משהו מורכב, אני לא יודעת אם זה לנו או בחוץ, אבל המקום הזה של חרדית ולא חרדית בו זמנית, יש שם איזושהי מורכבות קשה לעיכול. חד משמעית שיש, אבל איפה זה אמור להתנגש למה אני עושה בבית? לא, נראות, כי למה לשמור על נראות? מה בוער לך בעצם להשתייך למקום שאת לא שייכת עליו? כי זה מה שמרגיש לי. לנכון לעשות. זאת אומרת, הרבה אנשים מאמרים, אני תעיף את הפאה, היא תעשה ככה. זה לא משהו שתופס אותי, זה לא משהו שאני הולכת לענות על זה תשובות, ואני גם כן קורא לי שאני עונה על זה. אני אומרת, אני עושה כרגע מה שמתאים לי. הרי בחיים, הכל נתון לשינוי. הטבע משתנה, הספסל משתנה, מעברי עונות משתנים. האדם גדל. והאדם משתנה. ומשום מה, שינוי זה משהו שאנשים מאוד מאוד נרתעים ממנו. וכרגע אני עושה מה שמדויק לי לעכשיו. מה שהחיים יביאו ומה שההזדמנויות, אני פתוחה. אני רגע חייבת להדגיש קודם כל על השינוי, שכמו שיודעים שלא כל אחד שנראה חרדי הוא חרדי, אותו דבר, גם כאן יש איזשהו משהו של קשה לאנשים לגבי רגע את הנראות, כשאת בעצם פוגעת פה בערכים ליבה, ואני אגיד, שאצלך זה באמת לא מהשפה ולחוץ, זאת אומרת, ההקפדה על ההלכה, כשרות, שבת, כל דבר שהוא מאוד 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 נשאר, יחד עם איזושהי הבנה שהמציאות היא לא תמיד כמו שאנחנו בוחרות בה. ואני רגע חושבת אפילו שאולי כדאי לשאול או לספר על האבל הזה, של אני לא יכולה לחיות כחרדית, למרות שאני רוצה, אני מתחברת למגזר, אני מאמינה, ואני לא יכולה, והדגש הוא על הלא יכולה. איך זה מרגיש? האמת זה תהליך שאף אחד לא מכין אותך מראש, ואפשר לציין כל הפחדים שצפים לנו, אני זוכרת את עצמי,
מבינה שיש לי החלטה שהיא גורלית, יש לי ילדים, ואני צריכה לקבל עליהם איזושהי החלטה, זאת אומרת, להמשיך להיות במגזר, ולשלוח אותם למוסדות חינוך, וזה לא פייר. כי איך חברה אמרה לי, את מקיפה את עצמך בחברות שמקבלות אותך, אבל את מכניסה את הילדים שלך לארון, והם צריכים לחיות עם הסוד, ואז מה אני מביאה להם? אל תכניסי לארון. פשוט אל תחי עם אישה, או אל תשלחי למוסדות חרדיים, או על... אוקיי, אז את בעצם מדברת על השלב לפני? כן. של הבחירה? לגמרי. בללכת עם הנטייה ולא... בדיוק. אוקיי, אז גם פה אנשים אומרים לך, יש לך בחירה. ותעשי עם זה משהו, ואת כזו חכמה, אז מה קורה לך? למה השתגעת? ובוא נאמר ככה, תודה לכל מי שאומר את זה, אבל תאמינו לי, היו לי את כל המחשבות האלה בראש, והתמודדתי איתם, והיה לי מאוד מאוד קשה להבין ולהפנים, ואז גם רק אחר כך מגיע שלב האבל, להבין שיש, אם אני בוחרת ללכת עם משהו שניסיתי להילחם בו, ניסיתי לא ללכת איתו, גם אפילו לא ידעתי לקרוא בזה, במקום שאני הגעתי ממגזר מאוד סגור, לא ידעתי מה קורה לי בגוף, לא ידעתי למה אני נמשכת. לתת פה ספוילר? מה? לתת פה ספוילר? שבהי אמרה, אני לא מבינה את הקהילה של הגאווה, אני לא מבינה מה קורה שם. כן, זה אחד הדברים שגם מאוד קל להגיד, אני הייתי מאוד נגד הקהילה, ולא קיבלתי את זה בעין טובה. גם בו, עם אפס חשיפה, ואפס ידע, ואפס מודעות. כן, אז אני אדבר על המקום שאני באתי, לא הכרתי. זה דווקא טוב, כי אני חושבת שהרבה מאוד פעמים אומרים, היה אינטרנט, לפחות מהמגזר השמור יותר. אז לא היה. לא היה אינטרנט, לא היה ספרים חילוניים, לא היה רדיו, לא היה היכרות עם המושג, לא היה היכרות עם הקהילה הגאה, והי, זה קרה. שגם פה אנשים מאוד מאוד מחפשים היגיון, סיבה לתוצאה. זאת אומרת, מה קרה לה? איך זה קרה? אז אני מודה, לא ידעתי, לא הייתי מודעת, וכשהתחלתי להרגיש איזשהו רגש בגוף, מאוד נלחצתי והלכתי מקצועית לטפל, בין אם זה היה רבנים ובין אם זה היה אנשי מקצוע, כי אני מעצמי נלחצתי. נלחצתי מילה עדינה לאבל. זה עוד לפני האבל. האמת נכון. ואז מגיע השלב רגע מה קורה לי, ואז כמובן מה שמפנים אותי, לכי תעשי, מה עושה לך טוב? אז בואי תמירי את מה שכרגע עשה לך טוב למשהו אחר, אז מה את אוהבת? את אוהבת קוסמטיקה? את אוהבת טיפוח? אז אולי טיפול פנים תעשי, וזה ישכיח. ואני באמת מהמקום הכל כך נבעל, ואני לא יודעת מה קורה לי, ומה עובר עליי. זה לא איזה מין חלום שאני אומרת, וואי, הגשמתי את החלום, הגעתי אליו. לא, הייתי ילדה כל כך מבולבלת, כל כך לא הבנתי מה קורה. ופניתי כמו ילדה טובה, פונה לרבנים, פונה לאנשי מקצוע, להבין מה קורה. אז כמו שאני אומרת, יש לנו את הפחדים וכל הדברים שעלו לי תוך כדי, המחשבות והחרדות וההחלטה, ומה אני עושה לילדים שלי, ואיך אני רוצה שהחיים ייראו. וכן, ואז מגיע השלב של צריך להתחיל להשלים. וכאחת שמאמינה, ואני מאמינה שבורא עולם בחר בי, ויכלתי להיוולד כבחורה במקום פתוח יותר, מקבל ומכיל, וזה יכול להיות הרבה יותר קל. אבל זאת לא המציאות. אני באה ממשפחה ברוכת ילדים, זאת אומרת, זה דווקא להורים שלי, זה דווקא אני, וכן, זה השליחות שלי פה לעשות. עכשיו, כשאני מבינה את עצמי מה שקורה לי, ומגיע השלב שאני מתחילה להבין, אז מגיע השלב הנוסף, אז מה את עושה עם הדת? איפה זה פוגש אותך? הנטייה מול הדת. אז רגע, אז אם אני בוחרת בלב, אז אני צריכה להפסיד את משהו שאני מאמינה, את משהו שאני רוצה, ואז מגיע השלב כן המעמיק יותר, ואני בודקת ונכנסת פנימה משהו שלא עשיתי עד אז, כי גדלתי, הכל הגיע לי, ההלכות הגיעו לי על מגע של כסף, לא היה לי אף פעם מחשבה של על משהו אחר, או להפסיק לשמור או כזה, ופתאום מגיע השאלות, והן צועקות שם באדום, וזה כואב. זה כאב היא אפילו לא מילה, אני רגע רוצה לחזור לשלב הזה, אני חושבת אובדן זהות, האבל, החרדה, הכאב, זה לא משהו שמספיק יודעים ונותנים למקום. הייתי שם, אני יודעת, השנים, השיחות, הקושי, ההתאבלות, הוויתור העצמי, אני לא יכולה אפילו לתאר את זה. נכון. באמת, אני לא חושבת שבן אדם יודע רגע באיזה מקום באיזה מקום זה נמצא התהליך הזה של השינוי הזה. נכון.
אני יכולה לדבר על התהליך שלי, שרציתי לדעת, רציתי ללמוד. לא כמו שאתם הצלחתם להבין, זה לא שהגיע לי והתחברתי לזה בקלות. אחד הדברים שממש ממש נכנסתי עומק ונלחמתי בזה למשך שנים, ורק אחרי שעשיתי תהליך וקיבלתי תשובות וישבתי עם רבנים וקראתי בספרים, רק אז התחיל לי התבהרות של דבר ראשון להבין ולהשלים. רק אחר כך מגיע השלב שאני צריכה להבין שאני כן צריכה להפסיד משהו, וכן צריכה להתגבש על איך אני רוצה שהחיים שלי ייראו מעכשיו לאור הנתונים שיש לי כרגע. והרבה פעמים זה גם פוגש בקושי, ואומרים, אבל את בחרת בזה. אז דבר ראשון, מי אמר? מי אמר שבחרתי? זאת אומרת, כן בחרתי ללכת עם הלב שלי. כן, זאת הייתה הבחירה. גם יחד עם זאת בחרתי להמשיך בדת. כי אכלתי בדרך הכי קלה, לעזוב את הכל, יש לי קהילה מספיק גדולה שיקבלו אותי, ויקבלו את הילדים, ויהיה לי שם הרבה יותר חופש, הכלה וקבלה. ובחרתי אחרת. בחרתי למצוא את הדרך שלי, של ללכת עם הלב, וללכת עם הדת והאמונה שלי, וההשקפה שלי, ואני עדיין מנסה לבדוק איפה זה עובד. וכשהרבה פעמים אנשים באים ואומרים, אבל את בחרת? אז כן, בחרתי איך לראות את המציאות ולאן לקחת. יחד עם זאת זה לא אומר שיש לי דברים שאני משלמת עליהם מחירים והם לא כואבים. וזה כואב. כואב מאוד מאוד, וכן, גם המקום הזה באמת זו הייתה אחת השאלות שבאתי להגיד שיש איזשהו תהליך שאני רגע מגלה שלא בחרתי ואני שונה, והרבה מאוד הרבה מאוד קורה שם שאני הופכת את כל החיים שלי. זאת אומרת, אני מתחילה כחרדית או כדתייה לאומית, והכי, אני לא יודעת אם אפשר להגיד הכי קל, כי אני לא רוצה לשפוט אחרים, אבל באיזשהו מקום, לי נראה שהכי קל להיות חילונית, עם בת זוג, במקום שמקבל, במקום שאתה לא שונה, במקום שאתה לא משלם במחירים של המשפחה, או של הקהילה, או של הסביבה, או של הילדים. ואת כמו ביילי מחזיקה חזק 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 בשניהם, ואומרת זה הלב שלי, וזה ההשקפה שלי, ואני לא רוצה לוותר על אף אחד מהם. נכון. ואיך זה? יש לו התמודדויות לא פשוטות. זאת אומרת, יש דברים כשאנחנו מקבלים החלטה, אז הכל מסתדר לנו, כאילו הכוכבים מסתדרים, אז יש דברים שהם באו, ואפשר לומר שזה היה בקלות, שזה יאמר לזכות הילדים המתוקים, שהם זרמו, והמוסדות חינוך, והחברה שמקבלת אותם, ושזה כאילו לא פוגש אותם, הם מצליחים, וזה הולך להם, וזה מהמם. יש דברים שהם פחות עובדים, והם עדיין פחות עובדים. והמקום שלי, זה חלק להתאבל, חלק לחוב, ואז גם פה נשאלת השאלה, אז רגע, אז את אומרת שגם ככה כואב לך, אז מי אומר לך שבחרת נכון? הרי אם הבחירה היא בין כאב לכאב, אז למה לך? תני לי להישאר בארון, לך בי, בסודיות, ואז באמת כאילו, למה לך? אז זו שאלה מעולה, שהרבה שואלות אותי. התשובה היא דבר ראשון, שדברים טובים לא יכולים לקרות מסוד. אוקיי? שפע לא נכנס במקום שיש שם סודיות. זה בסוף אני מאמין שלי. אבל אני לא דיברתי כך בעבר. אני פחדתי מזה. אני האמנתי שאפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה. אני האמנתי שאני אוכל שהבנות יישארו באותה בית ספר, ואנחנו נמשיך את הערכים, ומי צריך לדעת, ולמה צריך לדעת, ובמקרה שלנו באמת אנשים ידעו, וזה לא באמת היה לגמרי בשליטה שלנו, אבל גם פה ניסיתי את הכי טוב. ואז הבנו שאי אפשר את הפיצול, אולי אפשר את הפיצול. לי, הפיצול הזה לא מתאים. כי בסוף אני כאמא, יש לי ילדים, ומה חשוב לי? להראות להם. אני לא רוצה שהילדים שלי יחשבו בחוץ אתה יכול להיות מי שאתה רוצה, ובבית אתה יכול להיות מישהו אחר. וזה ערך שהוא גבוה אצלי. זאת אומרת, אז מה אני מראה לילדים שלי? לכו למוסד שלא מקבל את הערך שיש לנו בבית. שדובר יידיש? כן. שיש לו כללים של בית יעקב, ואז תגיע הביתה ותפגוש במציאות חיים איך אמרה לי אחותי? זה לא סוג א' או סוג ב', זה לא סוג בכלל. נכון. זאת אומרת, אפשר להגיד, היא בת להורים גרושים, היא בת זה לא סוג בכלל. לא מדובר, לא נשמע, לא ידוע. פיצול.
נכון, ואת הפיצול הזה לא רציתי. עכשיו, ואז באמת לא רציתי, אבל נורא פחדתי, כי אמרתי מה יקרה, מה אני עושה. אני כאילו מאוד נוח שאני מדברת על זה עכשיו, אבל יופי, זה היה הנשימה. זה היה נורא... בואי נחזור רגע 3 שנים אחורה מהיום. ממש, היום, איזה חודש אנחנו חנוכה. חנוכה זה מעולה, זה היה דווקא נקודת לפני 3 שנים. כאוס. נכון, וזה היה שוחק, וזה היה, הבאתי את כל הטיעונים וההסברים למה לנו זה כן יעבוד, ולמה הם יכולים להמשיך להיות במוסדות החסידיים, ואנחנו נמשיך להיות... ולמה זה חילול השם, ולמה זה לא בסדר, ולמה המצווה זה דווקא להתנגד למי שאתה... כן, בעצם כל אחד מה שיש לו, אז היה לי את זה מעצמי, וזה ישב לי ככה בראש. אני הכי אוהבת את האנשים שאומרים לך, את לא מבינה. את לא מבינה, אם אני יוצאת מהארון, אני מאבדת את המשפחה שלי. את לא מבינה, חשבתי יוצאת מהארון, כמעט כתבתי התקף לב. את לא מבינה, הילדים שלי לומדים בבית יעקב, מה אני עושה איתם? את לא מבינה. אני פה כדי להגיד לכם. אז כן, אני לא מתיימרת ואני לא עושה השוואה מה אני מבינה ומה אני לא מבינה. אני כן מבינה את עצמי, גם לא תמיד, אבל לפעמים. ואני מבינה את ההתמודדות שלי היה. ואני באתי ממקום שזה לא יתקבל, ועוד לפני שאני נוגעת במעגלים, אני כן אדבר על עצמי. לי עצמי זה היה מאוד קשה. לי עצמי היה קשה להשלים. לי עצמי לקח מלא זמן להתאבל על מה אני מפסידה. מה המחיר שאני משלמת, והמחירים לא היו פשוטים. אבל אני כן אחזור, על השאלה ששאלתי מקודם, אנשים אומרים, הרי גם ככה את משלמת מחיר, וגם ככה את כואבת, אז האם זה באמת שווה? ואולי זה גם המחיר הכבד יותר, אולי תישארי במחיר השני. נכון. אז אני מאמינה, ב100%, כשבן אדם חי את עצמו, והוא חי את האמת שלו, אז הוא גם ממשיך לשלם מחירים, אבל יש לו את עצמו בהתמודדות. וכשיצא לי לפגוש מישהי, שהיא שנים בזוגיות, ויש לה בית עם הרבה ילדים, והיא אומרת לי, הדרך חיים שלי, אני עם כדורים, כל כך לא טוב לי. וזה לא, היא אומרת, זה לא רק אני, זה משהו שקיים אצלנו במשפחה. יש כדורים, זאת אומרת, זה מאוד קל לקטלג, אוקיי, זה הם. והיא אומרת, בטיפול, והיא רק התחילה לעלות על זה, שבעצם יש לה נטייה שהיא נמשכת לבנות. ורק מעצם זה שהיא גילתה, והיה לה שיח פתוח עם בעלה, היא לא עשתה עם זה כלום, זה לא שיש לה זוגיות, וזה לא שהיא התגרשה. זאת אומרת, זה לא שהיא זוגיות עם אישה. היא אומרת, באותו רגע, המצב הנפשי כל כך הוקע לה, רק ההבנה ורק ההשלמה, שהבינה את עצמה. והיא אמרה, המינון של הכדורים ירד. ופה אני יכולה מאוד מאוד להבין את זה. בסוף אנשים, יש לנו את הנפש. אתה לא במקום שלך. זה גם אגב יכול לקרוא לכל זוג סטרייט. אתה קם בבוקר, לא כיף לך במקום שאתה נמצא בו. אתה הולך לישון, לא כיף לך במקום שאתה נמצא בו. ופה השאלה שוב גם של מחירים. מה אתה מעדיף? איזה מחיר לשלם? את המחיר של השינוי, או את המחיר של להישאר ככה? אז פה חד משמעית יש לכל בן אדם בחירה. וכל אחד יעשה מה שמדויק. זאת אומרת, יש כאלה שאומרים, כן, הסוד הזה מגן עליי, שומר עליי, ואני נשארת בה, ואני לא מפסידה. ואני מבינה, יש אנשים שיש להם מחירים שהם לא רוצים לשלם אותם, והם אומרים, ככה נוח לנו. ולכן באמת אני מקבלת כל אחת ואת הבחירה שהיא עושה. לי אישית זה פחות איתים, אבל יחד עם זאת אני אומרת, ניסיתי, ונלחמתי, וכשהבנתי שאני צריכה להציל את עצמי מעצמי, ואף אחד לא יכול לעזור, ואני צריכה לקבל החלטות, אז זו הדרך שאני מצאתי. אני בוחרת בלב שלי, יחד עם זאת, אני ממשיכה בהשקפה, באמונה הדתית, שאיתה אני לא רוצה להפסיד אותה. אז רגע כמה שאלות על זה. קודם כל, מה נקודת המפנה? שאת יכולה להגיד, רגע, פה זה נקודה מכוננת. איזה נקודה משמעותית, אם את מסתכלת רגע אחורה על השנים שהיו, נקודה ממש משמעותית, שאת אומרת, וואי, זה היה משהו ששינה את ההסתכלות שלי. זה פה, זה היה סיפור ששינה אצלי משהו, בגישה. אני יודעת, זה היה את הנקודה שאני מאוד אוהבת לאכול עוגה ולהשאיר אותה שלמה. אני חשבתי שאני אוכל לעשות גם וגם, וניסיתי להוכיח לעצמי שאני יכולה גם וגם. זאת אומרת, הבנות למדו בבתי ספר מעולים, למרות שהייתי גרושה, למרות שזה, והוכחתי לעצמי שהטייטל שלנו לא יהיה לו השלכות, כי הבנות ימשיכו להצליח. ואז הגיעה ההתמודדות שאני אומרת, רגע, מה קורה עכשיו? אז כן,
יש לנו את הסיפור עם חברה, שהיא באה אליי והיא אמרה לי, בלי, את עשית בחירה. את קיבלת לך איזושהי החלטה שאת הולכת איתה. מה עם הילדים שלך? מה איתם? הם, בעצם את מכניסה אותם לארון, וזה תוצאה שמשלמים מהמחיר שלך. וזה סיפור שנורא נורא נגע בי. כי כל מה שרציתי זה לשמור עליהם, ולהגן עליהם, ופתאום הבנתי שכן, אני מוקפת עם חברה שמקבלת, ואוהבת אותי, ואני מרגישה בנוח מתי אני יכולה לשתף ומתי פחות, והם לא יכולות לשתף. כי במקום שהם לומדים זה לא קיים. הם לא יכולות אפילו בסוד לספר אפילו לא לחברה הקרובה. ואז כמובן איפה זה פוגש? זה פוגש שאם את מביאה אלייך חברות מגיעות הביתה, אז מי זאת האישה השנייה שנמצאת בבית? וגם פה הן סוחבות עליהם משהו שהן לא צריכות. לא מגיע להם לסחוב את זה. את יודעת שפה אני מגיעה כחרדית טובה ואומרת לך בשביל מה לחיות ביחד? אוקיי, אז גם פה היה את הנקודה שרציתי להגיד, זה גם הפיצול שדיברתי עליו. אני גם יכולה לענות על זה. איזה גאונה. כן, באמת, היום אני עונה כבר. כי לאיזה אישה היית אומרת על גבר שהיא רוצה להתחתן איתו, קשה לילדים, אז למה לחיות ביחד? שיקום בן אדם שיגיד את זה לזוג אחר. אוקיי, ואז פה יבואו אלייך בקטנות ויגידו, אבל מה, יש זוגות כאלה, יש כאלה, ופה את יכולה לשלב גם וגם, אז פה אני יוסיף את הנקודה, אני מאוד אוהבת לאכול עוגה ולהשאיר אותה שלמה. זה משהו שאני אוהבת, אבל ברגע של ההשלמה, כשאנחנו מדברים על התהליך, יש לנו את ההבנה, ואז יש השלמה, כן, לכל דבר יש מחיר. אין חוק יקום כזה של לאכול עוגה ולהשאיר אותה שלמה. נכון, אבל כן ניסיתי להוכיח שזה אפשרי. אוקיי. כן ניסיתי להוכיח. אני חושבת שזה הבנה, זה איזושהי השלמה שאין דבר כזה להיות בשני חתונות בו זמנית. יכול להיות שבממדים אחרים, בעולמות אחרים, אבל באמת יש מצב שיש מקומות שכן. לא, זה לא משהו שהוא אפשרי. אבל ניסיתי להוכיח לעצמי, או אולי אפילו לעולם, שזה כן אפשרי. זאת אומרת, אני עושה את הבחירה, אף אחד לא אמור לדעת בסוף מה הנטייה שלי או מה אני עושה בחדר המיטות. ואז, למה זה פוגש את החברות של הבנות שלי? אז כן, שהם ילכו לבית ספר, ואני אמשיך בשלי, למה אני אמורה לחשוף? למה אני אמורה לשתף? ולמה אתה אמורה לחשוף? ואז פה מגיע השלב שוב שאנחנו חוזרים לפיצול, כי אני ניסיתי להוכיח שאני לא חייבת לחשוף. וכשאנחנו ברורים עם מטרה, אז כן, אנחנו מקבלים מסרים, ואנחנו פתוחים לקבל כל מיני תובנות. ואם זה הגיע עם אותה חברה שאמרה לי, או לבין שישבתי ועשיתי מה הערכים שלי, ומה אני אוכל לקבל. האמת שזה רגע מכונן שלנו. זה אחד הרגעים המכוננים. אני זוכרת את זה שדיברנו רגע, מה כל כך מפחיד אותנו בלעשות שינוי. ואז אמרנו, אוקיי, בואו נדבר רגע שנייה, בואו נפסיק עם השאלה הנוראית והגדולה הזאת של לצאת מהארון ולהעביר ילדים, מה הערכים שחשובים לנו מעצמנו. בדיוק. ואחד הדברים, ואני חושבת שזה היה, אני לא זוכרת מה היה הראשון, אם זה היה כבוד ויושר או אמת, אבל זה היה ממש כאילו מדורג למעלה. פתאום אמרנו, זה בעצם בא איתנו, לא משנה לאן אנחנו הולכות, ואולי אפילו יותר מזה, האמת בא איתנו. כאילו, אם הערך שלנו זה אמת וכבוד, אז איפה כבוד? גם עצמי וגם כבוד המילה והאמת. אז אם הערך שלי הוא יושר, אם האמת שלי זה לחיות את האמת שלי, ואני חיה חיים אחרים, אז אני נוגדת איזשהו ערך שהוא משהו שהוא חשוב לי. אז זה, לכן אני חוזרת, לי היה מדויק לצאת. לפני שהיה לי מדויק, לפני שהגעתי לתובנה הזו, כן, סיבנתי את עצמי בכמויות של סיפורים, בכמויות של טיעונים, גם אם זה היה בפן ההלכתי וגם בפן מקצועי ומלא מחקרים, למה אצלי זה יכול להיות אחרת. אבל ברגע שהבנתי מי אני, והבנתי על מה אני לא רוצה להפסיד, ועם איזה אמת אני רוצה ללכת, אז הלכתי לשם, ואז התמודדתי עם הפחדים. ורק אחר כך הגעתי לשלב ששילמתי עליו מחירים. רק אחר כך אני חושבת שמחירים מהרגע הראשון קיימים. נכון, אבל כשאת חיה בשלב הפרווה הזה, גם מחיר. אז עדיין כולם מקבלים אותך, ועדיין את באה לבד מחיר אחד, לאירועים. אבל יש מחיר אחר. מחיר של מסתיימת סעודת חג אצל ההורים, וכל הילדים הולכים עם בני הזוג שלהם, ואת לבד. נכון. זה גם מחיר. חד משמעית. אבל פה מגיע השלב שאת מסבירה לעצמך למה אצלך, זה יכול לעבוד ככה, כי אין דבר כזה לחיות עם אישה. אז כן, אז אם בחרת באישה, אז יש לזה מחירים, יש לזה השלכות, וזה המחיר שבחרת, אז סבבה, תשלמי.
ובאמת היום, אם אני שואלת אותך, ככה רגע, יש לך אפשרות להחזיר את הגלגל אחורה, את בוחרת אחרת? אני מאמינה שהכל מדויק, ומה שעשיתי הוא מדויק. אם הייתה לי אפשרות למשאלה, הייתי מבקשת להשלים ולהתאבל ולחוב הרבה, כשהתהליך הזה יהיה קצר יותר, ולא ארוך כמו שהוא היה, כי הוא היה שוחק, והוא היה קשוח. מה השאלה שהכי הרבה שואלים אותך? אני חושבת שהדבר שהכי מפתיע אותם, שזה בעצם, רגע, את נורמלית. את בסדר. כי כאילו, זה לא יכול לעבוד ביחד, כאילו, את לא בסדר אם את הולכת ככה, או מה השתגעת באמצע הדרך? כי בסוף אף אחד גם לא יודע מה החיווטים שיש לנו בפנים. אז נכון, כלפי חוץ היה לי משהו ששידרתי, אבל איך מישהו אמר לי, את כזו חכמה, מה קורה לך? איך את לא חושבת על העתיד שלך? ואז הסברתי לו, זה שאני לא משתפת אותך במחשבות שלי, זה לא אומר שהמחשבות האלה הן לא קיימות. זה רק כי אני חושבת על העתיד שלי. כי מה? כי את רוצה, כי בן אדם שיש לו נטייה צריך לחיות לבד? צריך לפצל על הילדים שלו? כאילו, יש כאן איזשהו, טוב, זה הוויכוחים שלנו, שאנחנו עושות אותם פשוט בכל עכשיו, אבל המקום הזה של, תחשבי על הילדים שלך ועל העתיד שלך, היי, יצאתי מהארון כי חשבתי על הילדים שלי ועל העתיד שלי. כי אם אני הייתי אמא של עצמי, לא הייתי רוצה שהילדה שלי תחיה בצורה כזאת. כי הייתי רוצה שהיא תהיה מספיק כנה לבוא אליי ולהגיד לי, זאת אני. אבל לא בטוח שכולם יכולים לקבל את התשובה הזאת, כן? אבל זה כבר נושא אחר בפני עצמו. אבל כן, איך את כל כך חכמה ואת עושה? בגלל שאני חכמה, זה מה שאני עושה. או שאני אומרת לאנשים, אם אתם מתיימרים לחשוב שאני חכמה, ואני עושה שטויות, אז סבבה, אולי אני לא כזאת חכמה. אם אתם מאפשרים לעצמכם לחשוב שזה שטויות. ואם אתם כן יוצאים מנקודת הנחה שאני חכמה, ומה קורה לי, אז אולי בעצם מה שקורה לי הוא קצת הרבה מעבר, וזה לא באמת מעשה. תסמכו על החוכמה שלי רגע. ולהבין שכן, יש את הציפייה הזו שתעשי עם זה משהו. אוקיי, סבבה, אבל אנחנו גדלים ממקום שכן, יש יצר הרע ויש יצר הטוב, ויש דברים שאתה אמורה להתמודד. זה לא, אוקיי, אני מבינה, יש כאלה שיש להם את ההתמודדות הזו, אבל כמו כל התמודדות, אז תתמודדי. תעשי לזה משהו, אם זה אפילו במשהו חיצוני, אם את צריכה לקחת איזשהו טיפול, או להתחזק באמונה. או לוותר על עצמך. מבחינתם זה לא לוותר. תעשי עם הדבר הזה משהו, כי זה בדיוק הייעוד, אנשים גם יודעים. זה הייעוד שלך שאת אמורה להתמודד. את אמורה לנצח, להתמודד. ואז אם את רוצה משפטים עוד יותר מנחמים, את לא הראשונה. זה בסדר, זה קורה. ואני חושבת שמה שאותי נורא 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 זה בתחילת דרכי, בתחילת התובנות בתחילת התובנות שהייתי שם, ואז הרב אמר, ומה רע בזה? יש כל כך הרבה נשים שנמשכות לבנות מינן, ונשואות לגברים בחיי אושר, ואפילו הבעל יודע מזה, וזה בסדר. ואני זוכרת את השוק שלי, כילדה תמימה, למה? איך זה בסדר? מה אני מראה לילדים שלי? אז אני לא הצלחתי לקבל את זה. לי זה היה נורא נורא קשה. ולנרמל את הדבר הזה שזה בסדר הפיצול, והם מבינים בסוף, גם אותם רבנים הבנתי, שהם מבינים שזו תופעה קיימת. ואחד הדברים שאני מאוד אוהבת ששמעתי, כשאנשים מאוד מאוד מצפים שתעשי שינוי או שתכחידי את זה, ואז שמעתי פעם מהרבנית, שהיא אמרה, אנחנו הרבה מסתמכים על מחקרים, על דברים שקורים, על סטטיסטיקה, וזה קורה בדעת רפואה, וזה קורה כשיש לנו, אנחנו צריכים לשאול שאלות, אם זה כשרות, אז מה קרה במלון, ומה קורה בדרך כלל במלון, אנחנו כן מתבססים על מה קורה. ופה... אנשי מקצוע, על ידע. בדיוק. בעצם מי ששומע אותנו עכשיו, ואנחנו... אני גם כל הזמן בראש שלי כזה, מה את עושה, חילול השם, אז אני במקום אחר, ואני מכבדת כל אחד עם ההשקפה שלו. ואם היית רוצה לאחל משהו למישהי, שעדיין מתלבטת, שבמבוכה, אמא, אחות, אח, מה היית אומרת לה? בראש ובראשונה היית אומרת לה שתכיל,
שתבין את מה שהיא עוברת ושתחבק את עצמה, כי ההתמודדות היא לא פשוטה. במידה והיא הייתה נולדת בבית שמכיל ומקבל את זה, תפאדל, שתמשיך. אבל אנחנו מתייחסים בעיקר לאנשים שמתמודדים, הם מזהים על עצמם משהו והם לא מקבלים את עצמם, ואז מתחיל בעצם הסבל הנוראי. ואז אחר כך אנחנו מתחילים לשלם את זה במחירים, במעגלים הקרובים שלנו, שאז אנחנו צריכים להתחיל להסביר מה עובר איתנו, ואז יש מין ציפייה, אוקיי, תעשי את עם זה משהו, ואני יוצאת עם זה רק אחרי שאני ניסיתי, ונלחמתי, ובדקתי, דבר ראשון, תחבקו את עצמכם, זו התמודדות לא פשוטה. ולכו לאנשי מקצוע, לא להסתמך על אף אחד, את זה התחלת להגיד מקודם על הרבנית, שהיא אמרה, אף אחד לא הייתה נכנסת לניתוח אצל השכן ליד, או אצל העסקן, או אצל המזכירה. אבל פתאום כשמדובר בנפש, אנחנו נוטלים יותר מדי דעות להשפיע עלינו. וגם מה שאני הייתי רוצה להגיד, שכשהרבנית דיברה על הסטטיסטיקה שזה קורה, אני חושבת שיש נקודה אחת שאנשים לא באמת קולטים, המציאות הזו קיימת. זאת אומרת, יש אנשים שנמשכים לבני מינם. מהמקום שאנחנו מאמינים, אז יש את המקום, האם זה מותר, האם זה אסור, וזו השאלה בעצם. וגם אנשים כאילו, זה לא אם זה קיים או לא קיים, כי בפועל זה קיים, וזה קיים בכל מגזר. השאלה, מי מוכן לדבר על זה, ומי רוצה להשתיק את זה. זה לא שבמגזר מסוים שלא מדבר, זה לא קיים אצלם. עכשיו, אם זה קיים שם, והמחקרים טוענים שזה קיים באחוזים גבוהים, אז מה עושים עם זה? כי כשיש לנו משהו, אנחנו רוצים לדעת איך להתמודד, ומה הכלים שיש לנו להתמודד. אף אחד לא עברי מהשתקה. וגם פגיעות קורות במקומות סגורים. דברים נוראים קורים כשאתה לא מסתכל על המציאות בעיניים. אני מודה לך, לצערי אנחנו צריכות לעצור כאן, למרות שאנחנו, באמת, אני חושבת גם מאז שאנחנו ככה מחוץ לארון, מקבלות המון פניות והמון שאלות. השתדלנו לענות על חלק, נמשיך אולי בפעם אחרת. משהו שהיית רוצה לסיים איתו? רק לומר, תקבלו את עצמכם, יש עוד הרבה כמוכם, ותאהבו את עצמכם כמו שאתם, השם אוהב. תודה.